טוב, ברוך השם שאנחנו שומעים שידו של צהל העליונה והקדוש ברוך הוא נותן להם ויעשה להם תושייה כל יום, וכל יום מתים ונהרגים הרבה מאוד מחבלים, ברוך השם. אז יש שאלה מאוד אקטואלית שנשאלת בין החיילים שלנו, ברוך השם, יש הרבה כהנים, וחייל כהן שהרג מחבלים, האם הוא רשאי לסוק כפיים בברכת כהנים? למה לך הורה שיהיה לו אשור? אז הגמרא במסכת ברכות בדף למד ב' דף לב עמוד ב' כותבת, אמר רבי יוחנן, כהן שהרג את הנפש לא יישא כפיו, לא יכול לישא כפיים. למה? כי כתוב, ובפריסכם כפיכם העלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. זאת אומרת שרק ידיים שהן נקיות מדם הן קשרות לברכת כהנים. הדבר הוא דומה למזבח, שאסור להכין את האבנים שלו על ידי ברזל, אי אפשר להכין מזבח על ידי נקישות בברזל. למה? כי הברזל הוא מקצר את הימים של האדם, והמזבח הוא נועד להאריך את ימיו של האדם, כי הוא נועד לעשות שלום בעולם. ואותו דבר, גם הכהן שהידיים שלו הם מגועלות בדם, הוא לא יכול לשאת כפיים ולהשפיע פרחה ושלום על עם ישראל, ידיך דמים עליו. תפקיד של הכהן זה להוסיף חיים, להוסיף ברכה, להוסיף שלום, כמו אהרון הכהן שאוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקרב אותם לתורה, וכהן שבעצם הוא רצח, הוא פגם ביסוד הכהונה שלו. השם יתברך, הוא לא רוצה לשמוע ברכת כהנים מאדם שהוא הרג אדם אחר, וככה פסקו הפוסקים, ובראשם גם מרן השולחן ערוך פסק את זה בסימן קכ"ח סעיף למד ה', ששום תשובה לא תועיל לכהן שרצח את הנפש, ואפילו אם הוא הרג בשגגה, לא במזיד, הרג בשגגה, לא תועיל לו תשובה. למה? יש לנו כלל, אין קטגור נעשה סנגור, קטגור לא יכול להיות סנגור, וידיים שהרגו אדם, ואדם בסופו של דבר כתוב על אדם שנברא בצלם אלוקים עשה את האדם, הם פסולות לעולם לנשיאת כפיים של ברכת כהנים. זה דעת השולחן ערוך, דעת הרמ"א, שאם הכהן הזה יעשה תשובה שלמה, אבל לא סתם תשובה, יגיד אני חוזר בתשובה, אלא ילך אצל חכם, והחכם הזה הוא יסדר לו סדר תשובה על ידי תעניות וצדקות וקבלה לעתיד, אז אחרי שהוא יגמור את התהליך של התשובה, הוא יכול לחזור ולישא כפיים ולברך את העם, לברך את עמו ישראל באהבה. והטעם שבן אדם שהוא חוזר בתשובה, הוא כמו בן אדם חדש, ולכן אפילו אם הוא רצח במזיד, אם הוא עשה תשובה שלמה, אומר הרמ"א, הוא יוכל לישא כפיו. אנחנו יודעים, יש שבע דברים שנבראו לפני שנברא העולם, 974 שנה. אחד מהם זה התשובה. התשובה נבראה בעולם לפני שנברא העולם, וגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. לכן כותב הרמ"א, שאם הוא יעשה תשובה כמו שצריך, יכול לחזור לישא כפיים. השולחן ערוך לא מסכים איתו. יש גם דעה אמצעית, שכהן שרצח בשגגה, לא במזיד, רצח בשגגה ועשה תשובה, הוא יכול לשאת כפיים, אבל כהן שרצח במזיד, גם אחרי התשובה שלו, לא יכול לשאת כפיים. זה מביא בביאור הלכה, בקכ"ח, באותו מקום. יש כהן שהוא דרס למוות, דרס אדם למוות, הוא פסול מלעלות לברכת כהנים, לפי מה שקראנו כרגע, אבל נחלקו הפוסקים אם תועיל לו תשובה. אבל אם לא הייתה שם שום רשלנות בנהיגה שלו, שימו לב, זה כותב הרב עובדיה בהלכה ודעת, חלק ה'. לדוגמה, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, רץ ילד לכביש ונכנס מתחת לגלגלים. מה השם הבן אדם הזה שנהג ברכב, מה הוא עשה? הוא נהג כמו שצריך, הוא אפילו הסתכל וזה, ועשה את הכל כמו שצריך, ילד קפץ לכביש, הוא לא יכול למנוע את הדריסה שלו, מכיוון שהוא לא נחשב כהורג בשוגג, זה יש לו הגדרה אחרת, הוא נחשב להורג באונס, הוא לא עשה את זה בשוגג אפילו, עשה את זה באונס, הילד קפץ מתחת לגלגלים. לכל הדעות, אם יעשה תשובה על פי הוראת חכם, יוכל אחר כך לשוב ולישא את כפיו, וכל שכן, הוא מביא הרב עובדיה בשו"ת יחיא ודעת, שאם הנפגע הוא לא מת מיד, אלא אחרי כמה ימים, אז יש להקל בזה על בעלי תשובה. עכשיו יש בזה עוד נדבך, בספר שנקרא צדה לדרך, רשם אותו אחד מתקופת הראשונים, רבי מנחם בן אהרון בן זרח, הוא כתב, שנראה לו שאפילו אם הכהן הרג נוכרי, שהוא לא יהודי, גם כן לא יישא כפיים, לא מדובר פה רק להרוג יהודים, אלא גם נוכרים, וכן כתבו עוד מגדולי הפוסקים, יש חולקים ואומרים, שאף על פי שיש איסור מהתורה בהריגת כל אדם, לא משנה יהודי או גוי, כי בצלם אלוקים עשה את האדם מכל מקום, אין לפסול כהן מלברך ברכת כהנים, אלא רק כאשר הרג אדם ישראל, יש בזה מחלוקת. הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא כתב בספר שלו שנקרא טבעת המלך, הוא כתב שהוא נשאל לגבי חייל צה"ל, חייל צה"ל קרבי, כהן, שהיה עומד על המשמר במוצב של צה"ל, כדי להגן בפני המחבלים, והנה הוא רואה כמה מחבלים, מפלצות, הולכים על שניים, מתקרבים למוצב, ומיד פתח עליהם באש, ונהרגו כמה מהם, והנשארים הרה נסו, ברחו.
אז הוא בא לשאול האם הוא רשאי מהיום והלאה לשאת, לקיים מצוות ברכת כהנים, או שהוא הפסיד את המצווה, כי הוא הרג כמה מחבלים. ענה לו הרב עובדיה זצ"ל, שהוא כשר לנשיאת כפיים, כי הדבר ברור לכל הדעות. במקרה כזה, אין לך מצב של מלחמה גדול מזה. ובעניין כזה אנחנו אומרים מה שכתוב במסכת ברכות, בדף ס"ב, הבא להורגך, השכם להורגו, זה לא מזיד ולא שוגג ולא כלום, זה משהו אחר לגמרי. הבא להורגך, השכם להורגו, ועד הרבה, אם החייל הזה היה מתמהמה מלפתוח באש, מי יודע כמה נפשות מישראל היו נהרגים חס ושלום, מידי הרשעים המחבלים האלה שהם שונאי ישראל, מפלצות הולכות על שתיים מוצצי דם, כמו שראינו עכשיו. ראינו עכשיו בתחילה, בשביעי באוקטובר, והעידו חיילים שהם ראו אזרחים, שהם פורצים את הגדר והם נכנסים פנימה, אבל שיגעו להם את הראש ואמרו, והם חשבו שאסור לראות בהם. ואותם אזרחים חטפו את האנשים, חטפו חלק מהאנשים, לא חיילים, האזרחים האלה חטפו אותם. ויכול להיות שאם החייל הוא מתמהמה, יכול להיות שהוא עובר על איסור תורה, שלא תעמוד על דם רעך, ככה כתב הרב עובדיה. וזיכהו השם יתברך לחסלה מבעוד מועד, והוא כותב, ויבורך מפי העליון על התשועה שעשה בישראל, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. והוסיף הרב עובדיה, שכברור ללא כל ספק, שחיילי צהל, הכהנים שמגנים על ישראל, ומחסלים את האויבים שלנו, ראויים לשבח ולתהילה, תחזקנה ידיהם, ושכרם כפול מן השמיים, ויבורכו בכל הברכות שבתורה, וכל מה שמצאנו בכמה מספרי הפוסקים שכתבו להחמיר, שחייל כהן שהרג את הנפש במלחמה לא יישא כפיו, על מה מדובר? זה דווקא במקרים מסוימים, כשהיו מגייסים חיילי יהודים לצבאות של מדינות, להילחם נגד מדינות אחרות. לדוגמה, רוסיה החליטה לגייס היום את החיילים היהודים כדי להילחם באוקראינה. ואלה החליטו לגייס את החיילים היהודים שנמצאים במדינה שלהם, כדי להילחם בצבא אחר, במדינה אחרת. בזה מדובר. אבל במלחמת מגן נגד אויבי ישראל, המחבלים האורים שבזדון ליבם רוצחים אנשים, נשים וטף באכזריות, וחיילי צהל שמים נפשם בחפם כדי לקדם פני הרע ולהציל נפשות בישראל, לא רק שאסור להם, עד הרבה, אתם מקיימים שני מצוות. אתם מקיימים גם מצווה שאתם הורגים אותם, וגם אתם מברכים ברכת כהנים, שזה גם מצווה מדאורייתא בפני עצמה. והחיילים הכהנים בוודאי שרשעים יישא כפיהם ויבורכו מפי עליון, כמו שנאמר, ואברכך מברכך, ושם הרב עובדיה מעתיר עליהם ברכות, וישאו ברכות מאת השם, וישמור צאתם ובואם לחיים טובים ולשלום. לכן חייל צדיק שהולך ורואה, והוא היום צריך להרוג, שלא יחשוב בכלל, עד הרבה, תבורך מפי עליון, אתה ברוך השם, אין מה לעשות, אנחנו נמצאים במלחמה, והקם להורגך, השכם להורגו, ואחרי שהרגת אותו, תיכנס לבית הכנסת בגאווה גדולה, ותברך ברכת כהנים, ותשים שלום על עם ישראל, בעזרת השם.